עשו עלייה ונקלטו היטב, אבל על עולים חדשים כאלה היינו מוותרים בשמחה. מדובר, שימו לב, בנמלת האש, מיינה הודית, חוטית נודדת ושיטה מכילה, שעלו לארץ שלא בדרך המקובלת, ומאז הם כאן, הם רק גורמים נזקים, ברק טל, על העולים החדשים שמחסלים את הוותיקים. במלחמה הזאת כבר הפסדנו. בעוד אנו עסוקים בריב עם השכנים, אל תוך הבית פלשו דיירים חדשים, וידינו קצרה מלהושיע. אבל אנחנו לא לבד במערכה. מי שישאר בעולם זה רק המילים הקשוחים האלה. תחשבו עולם של חולדות, של תיקנים, של יונים, וזהו. אם אנחנו מסתכלים פה על הים מאחורינו, הסערה הזאת שהולכת ויורדת בכלל לא מסגירה את באמת דינמיקה האדירה והסערה האדירה שמתרחשת מתחת לפני המים. קצב כניסת המינים הפולשים הוא עצום. אני חושבת שאפשר להגיד שבעצם אין לו אח ורע בסביבות יבשתיות. על העצים אנחנו רואים בעיקר מינים פולשים, מיינה בורמזית ומיינה הודית. ארגון שמירת הטבע של יד האום, ה-IUCN, הגדיר את המיינה כאחד מ-100 המינים הפולשים המסוכנים בעולם. המינים הפולשים, האדם הביא אותם. הביא אותם כעופות נוי, מחמד, כל אחד יקרא לזה בשם שהוא רוצה. ואלה שברחו והתאקלמו פה, התנאים הם מאוד טובים. יש פה הכל. יש פה גם הגנה, יש פה גם עצים. אנחנו מדברים מה עומד על העצים, אבל העצים פה, מה פה ישראלי? אני כמעט לא רואה פה עצים מקומיים. אוקיי, אז קיבלנו צמחים מאוסטרליה, מהודו, מארצות הברית, מרה, שיהיה לנו עוד צמחים, זה בסך הכל מעלה את מגוון המינים. הצמחים האלה מגיעים ממקומות בהם הם התפתחו במשך מיליוני שנים. הם מגיעים לפה, אין להם שום תרומה למערכת האקולוגית. החרקים הישראלים לא ניזונים ממנו. הציפורים הישראליות כמעט לא מקננות עליו. הזוחלים לא ניזונים מהזרעים שלו. כך שצמח כזה שמכסה שטחים נרחבים זה בעצם מדבר. כאן, סגור מאחורי דלתות מנעולים וזמזמים, רעב תמיד, מחכה פולש עתיק, מוכר ומאיים. הפלישה האחרונה הייתה בחורף 2004. מי שלא ראה את זה הוא פשוט לא יודע מה זה מכת הרבה. הייתה שם כניסה של מאות אלפים של הרבה, שזה מכסה לך את השמיים. זה נחשב גם מין פולש? זה הפולש. זאת אומרת, זה אותו יצור שמאז שאדם מגדל צמחי תרבות, למעשה זה האויב הכי גדול. זה לא מזיק. זה פשוט מגיע לשטח, ואתה רואה איך שהשטח יורד. אולי אתם לא יודעים, אבל משרד החקלאות אוסר עליכם להכניס לארץ צמחים למיניהם, כמו פירות, ירקות וכדומה. הפחד שלנו זה מסיפור של מזיקים ווירוסים, כל פרי יכול להביא איתו איזשהו מזיק או וירוס שלא קיים בארץ. זאת אומרת, אדם לא יכול להביא איתו שום תוצרת חקלאית, כן, ללא אישור. אלה ענפים של עץ עדר להרבצה בסאונה. אתה רואה את הנגיעות פה. עוד פעם, סכנה לא קטנה. הצפמית הרסנית זה דג קטן, נחמד, מפוספס כמו איזה זברה או פיג'אמה עם שפה. הפגיעה שלו היא הרסית מאוד, היא מסוכנת, היא שולחת הרבה מאוד אנשים לבתי חולים ולתקופות ארוכות. היום מי שמסתובב על הסלעים או מכניס את הראש במשנרקל יכול לראות מגוון עצום של מינים שלא היו כאן קודם. אנחנו מדברים על פלישה של מאות מינים, לא פחות ממאות מינים, רובם דרך תעלת סואץ, אבל גם בדרכים אחרות. זאת המדוזה שמגיעה בנחילים לחופים שלנו בקיץ. החוטית הנודדת, המדוזה הזאת, יוצרת, כבר די מתפרקת, משטחים, יוצרת נחילים ענקיים וצפופים, ובים סוף לא. 50% משלל הדגה במדינת ישראל הוא בכלל ממקור של מינים פולשים מים סוף. בסופו של דבר אנחנו נראה
ים שנשלט על ידי חוטית נודדת, ואנחנו כמובן לא נוכל להיכנס בו ולא נוכל ליהנות בו. זה לא סוד שחלק גדול ממה שאנחנו רואים פה הוא בגלל שיש פה פינת חי של עופות אקזוטיים שנקראת הצפארי, שהתרשלו בהחזקת חיות. יש לנו עדויות ברורות מאוד שגם ברחו להם, ויותר גרוע, כמו שכבר אמרתי, שחררו. מיינות הם שחררו, התוקים הנזירים ברחו להם. צריך לזכור שזה טבעם של עופות כאלה גם לברוח, ובשביל זה צריך מערכת נכונה של כלובים, והם לא הקפידו. ואנחנו בעיניי משלמים את המחיר. יש כאלה שיגידו שזה אולי לטובה, כאלה שמטיילים פה בפארק ולא מבינים את ההשלכות הרחבות, לא רק המקומית שהם מסתובבים ורואים פה או נהנים מצלילים מאוד מגוונים. בצפארי העדיפו שלא לשתף איתנו פעולה בהכנת הכתבה וסירבו להגיב על הדברים. והצפארי לא מנע את זה ולא לקח אחריות על מה שהוא גרם. בעולם יש מקומות שנהוג שהמזהם זה זיהום ביולוגי משלם. Run the river! זו נמלה שהיא מאוד מאוד מעניינת. לא היינו בטוחים באמת מדובר בנמלה הזאת, כיוון שלא הייתה לפני כן בישראל, לא הייתה דרך להגדיר אותה בוודאות. אז שלחנו כמה נמלים באלכוהול למומחה העולמי לנמלים האלה בברזיל, והוא כתב לנו בתגובה שזה באמת הנמלה הזאת, ושהוא שמח בשבילנו כי זה נורא מעניין למחקר, אבל הוא עצוב בשביל עולם החי של ישראל. וזאת גם התחושה שלי. לא צריך כמובן לגרום לשום פאניקה, זה לא הורג בדרך כלל, אבל זה כן יוצר מטרד מאוד לא נעים. ראינו שהן פוגעות בנמלים אחרות בצורה מוחלטת. זאת אומרת, איפה שיש צפיפות גבוהה של נמלת האש הקטנה, אין שום דבר אחר, הן פשוט מחסלות את כל הנמלים האחרות. היום אנחנו יודעים שהיא נמצאת ב-22 יישובים בישראל, אבל כנראה שהיא נמצאת גם ביישובים נוספים, כשהיא מועברת על ידי אנשים. אז אם יהיה הכל שיטה מכחילה, אנחנו נראה פחות הצמחים שלנו. נראה פחות החרקים ואת המחרסמים שלנו, את הדורסים פחות, את סיפורי השיר פחות למעשה. כל צמח כזה שמביאים ונותנים לו להתפשט בטבע, פוגע באותם בעלי חיים שאנחנו שומרים עליהם, נהנים לראות אותם. אני רק יכול לראות את המוני בית ישראל יוצאים לראות את מרוודי הקלניות והרקפות והאירוסים הגלבוע. לחשוב על הגלבוע מכוסה עכשיו בשיטה כחלחלה או באתרוטקה, ולא חשוף כמו שהוא כדי לאפשר את האור ואת בית הגידול לאירוסים, זה מצמרר. היום הדג פה, מחר הוא במצרים ומחרתיים בלוב. רק עבודה בשיתוף פעולה עם מדינות אחרות יעזור לנו לשמור בעצם על מערכת שהפגיעה של המינים הפולשים בה היא קטנה יחסית למה שאנחנו רואים היום. יש מינים שנצטרך ללמוד לחיות איתם ולווסת את האוכלוסיות שלהם, בייחוד איפה שהם יפגעו במערכת הטבעית, במינים המקומיים. קשה לשלוט בכניסה של המינים הפולשים, אבל להתמודד, התחלנו לאט לאט למצוא שיטות. אני אופטימי, עדיין. In a